ועכשיו אנחנו רוצים לקפוץ לטייוואן ולשמוע קצת מה חושבים התושבים שם. האם הביקור הזה מסייע לטייוואן או אולי דווקא מעמיד אותה בסיכון, סיכון גדול? ואנחנו רוצים לומר שלום ליונתן סאטלר. שלום, שלום. תושב טייוואן, כעת בחופשה בישראל, כולם בחופשות, אתה יודע, אוגוסט, אתם כאן, וטוב שאתם כאן. יכול להיות שזה זמן טוב לברוח מטייוואן, תגיד? יצא במקרה, זה זמן טוב היה לצאת מטייוואן, אבל זה לא היה מכוון, ולא צריך להסתחף, זה לא זמן טוב, וגם חוזרים לשם עוד שבוע, ויהיו שאריות של האירוע הזה שימשכו. שאריות, יש חשש שבאמת הסינים יעשו משהו שישפיע על היומיום של הטיואנים, או שזה יהיה ירי של זיקוקים לצורך העניין במרחב הלא נראה סביב טיואן באופן שלא ישפיע על האזרחים? זה הרבה יותר מתוחכם מזיקוקים או ירי לים. מה שקורה זה, קודם כל כבר היום בוטלו 50 טיסות, כי המרחב האווירי מסביב לטיואן נסגר, אז יש איזושהי טבעת חנק. והפעולה עצמה היא לא פעולה מיידית, זה לא איזושהי נקמנות. יש פה מהלך ארוך טווח של סין, שהוא הרבה יותר אסטרטגי מאשר מה שאנחנו מכירים, הראייה שלהם לטווח היא הרבה יותר ארוכה. הסיכוי האמיתי, וזו גם התפיסה בטיואן, היא שלא תהיה מלחמה וזה לא יוביל לדבר כזה, כי בכמעט כל תסריט אתה בתוצאה הסופית של מלחמת עולם, כי מהר מאוד יתערבו אמריקאים ומהר מאוד יירו בהם, ואתה יודע, זה תסריטים אפוקליפטיים. אתה יודע, אוקראינה זה בהחלט מעורר שאלה האם באמת האמריקנים יתייצבו לצד טייוואן ובאמת יגישו לה את ההגנה מעבר אולי להזרמה של נשק או דברים מהסוג שהם עושים לטובת אוקראינה, כך שיכול להיות שעל זה הסינים בונים כשהם רואים מה קורה ברוסיה. תראה, התגובה בסין עצמה ממה שקרה ברוסיה הייתה לשני כיוונים. אחד, היא נבהלה מאוד מההתאחדות המערבית והאירופאית ומהסנקציות הכלכליות. הדבר היחיד שמפריע לסין לבצע את הדבר הזה זה הסנקציות הכלכליות, כי זה בעדיפות הגבוהה ביותר במדינה כזו. ברגע שיש לך דיקטטורה, יש הישרדות של הממשלה, והדבר השני זה לשמור על הפרוספריטי, על הפריחה הכלכלית, וזה קורה בסין. הם לא רוצים להגיע למצב כזה, והם גם לא צריכים. יש איזושהי חניקה איטית של טייוואן כלכלית. היום יש סנקציות חדשות סיניות שמפסיקים לייצא חול לבנייה, ובמקביל איזשהו חרם על ייצוא של פירות מטייוואן. זאת אומרת, בצעדים כלכליים, ככל שסין גדלה, וכל שהם יכולים לעשות את זה, וזה לא מגיע לכותרות אצלנו או בכל העולם, בניגוד לאירועים בומבסטיים כמו שקרו עכשיו, זה ככל הנראה, זה השיטה, וזה ככל הנראה הכיוון שזה ילך אליו. אגב, אם אתה שואל ואתה מחפש האם התמיכה של ארצות הברית תהיה דומה לאוקראינה, זה טיפה שונה. ראשית, הנחיתה של פלוזי ומה שהצהירה זה שזה אנחנו מתייצבים ויש פה דמוקרטיה ואנחנו צריכים לעמוד לצידה בדיוק ברגעים אלו, והאינטרס האמריקאי פה בניגוד לאוקראינה הוא מיידי. יש איזשהו קו שטייוואן באמצע שלו ששומרת את סין במקום שלה, וזה בעצם מה שמקבע את הכוח ואת הדומיננטיות האמריקאית ב-50 שנה האחרונות בעצם בכל הקיום שלנו. וברגע שזה ייפרץ בטייוואן ויפרץ הקו הזה הימי, אז יהיו פה שינויים קטטונים בעולם ו אמריקה פשוט לא מוכנה לקבל את זה. הנחיתה פה שלה בטייוואן, אגב, היא כבר אמריה החוצה, היא לא בשביל משהו כמו איזשהו הסכם או איזשהו משהו שקשור לשבבים. זה לא שום דבר כזה, זה נחיתה שהיא הייתה הצהרה, והיא נעשתה כל כך חשובה רק בגלל שסין התעקשה לטעון שהיא הפרה של איזשהו הסכם. אתה אומר שזו נחיתה, זה אירוע שהוא חשוב לטייוואנים, ואני רוצה לשאול אותך, עד כמה באמת אפשר לשמוע בטייוואן גם קולות שאומרים, חברים, אתם אמריקנים מסכנים אותנו, אנחנו צריכים לנהל בשקט את הסיפור הזה מול סין, ולא להסתבך, לא להגיע למצבי קיצון כמו שהגיעו בהונג קונג. אנחנו צריכים למצוא דרך להתנהל מול הענק הזה שנמצא רק כמה עשרות קילומטר מאיתנו. זה יהיה מאוד בשוליים הטענה הזו, כי הקונסנזוס הוא שיש איזשהו בריון שכונתי, שמטה את הכובד משקל שלו, פעם זה על יפן, פעם זה על קוריאה, היה על אוסטרליה כמה פעמים, בים סין הדרומי הם מסוכסכים עם כל המדינות טריטוריאלית, ועם טייוואן זה קורה לעתים יותר תכופות. אז
לטעון שיש פה איזשהו התערבות או איזשהו מהלך של האמריקאים שרצו לחמם את זה, ראשית זה פשוט לא נכון, ושנית זה רק בגלל שסין טיפסה על העץ, אז הביקור הזה הפך להיות חשוב, היה חשוב לעמוד וכנגדם. אגב, האמריקאים מתרחקים יעזבו, ומי שעכשיו הולך להתמודד עם ההתחממות הזו היא טיוואן במקרה הזה, אבל אתם תחשים את זה גם בקונטקסט. יש איזושהי בעיה עמוקה ומפעפעת בסין, שזה ההתעקשות הזו על המדיניות אפס קוביד, וזה מה שמוביל לכל מה שקורה. הם ב-2020 נחשבו בתור אלו שהצליחו מאוד בעולם, אגב גם טיוואן, אבל זה לא רלוונטי, והם מתעקשים לעשות את זה. בזמן הזה הם התעקשו לא לקבל חיסונים מערביים, בזמן הזה הקורונה הפכה להיות הרבה יותר מדבקת, והטכניקות שלהם שהיו רלוונטיות בתחילת הקורונה, היום פשוט מכשילות את הכלכלה. יש לך, אם אתה מסתכל מה קרה לפני שבוע עם הסיפור הזה של הבנקים וטנקים מחוץ לבנקים בסין, יש אנשים בסין שלא עבדו, סקטורים שלמים שלא עבדו שנתיים, או שנפגעו באופן ממש מדויק, ויש בעיה בסין. מה קורה במדינות מהסוג הזה? סוריה, קובה, צפון קוריאה, איראן, אין פרישה שקטה של המנהיג. אם הוא לא מסיים, אז הוא יועלם או יסיים בצורה אחרת. בנובמבר יש לו את הבחירות שהוא מריץ את עצמו עד סוף החיים. זה לא, זה תקדימי. הרי הוא סיים את השני קדנציות, אז קורה פה, והוא רוצה להיכנס למצב שהוא שומר על המדינה סגורה, והוא מלהיט את האנשים. אז אתה אומר שהטיוואנים מוטרדים, ולכן הם בעצם שמחים לקבל את הביקור הזה, שנותן איזה סוג של חיזוק, גם אם יהיה עכשיו מחיר, גם סנקציות כלכליות שהסינים מטילים, וגם בימים הקרובים התמרון הזה, שלא ברור לאיזה כיוון הולך. אגב, צבאית טיוואן, יש לה יכולות להגן על עצמה במצב של מלחמה? יש לה יכולות כלשהם להגן על עצמם, ובגלל שזו פלישה אמפיבית, פלישה ימית, זאת תהיה פלישה הרבה הרבה יותר מורכבת מלעבור גבול עם טנקים, והרבה יותר קל להכשיל ספינות בים, אבל מצד שני גם סין מודעת לזה, ואתה צריך לזכור, יש פה עניין גם עם הים שמאפשר פלישה רק באוקטובר, אז זה בעצם כל שנה, ככל שמתקרבים לאוקטובר, זה בגלל שהים הופך להיות מאוד שקט. ככל שמתקרבים לאוקטובר, הכל מתלהט, עובר אוקטובר, ואז יודעים שעד שנה הבאה זה לא יכול לקרות, ואז זה מתחיל להתקרר, ובזמן זה נשמע כמעט כמו עם חודש יוני כאן אצלנו באזור סביב יום ירושלים, יום הנכבה, יום ה... כן. זה עצוב כמה זה ציני וכמה זה טכני, אבל יש מחזוריות כזו, ויש גם את האלמנט הפנימי הזה בסין שהוא בעצם מכתיב את הכל. דרך אגב, ברגע שהיא נחתה וסין יצא פה בעצם נבוכה קצת, הורידו בסין את הוויבו. הוויבו נכבה, הוויבו זה הטוויטר, כל השיחה בסין קורית בוויבו. פשוט סגרו את זה. אז אין וויבו, ובזמן הזה כמה שעות מוחקים את כל התגובות הלא נכונות, כי העם בעצמו התלהט. ולא קרה מה שקרה, וזהו, ועד המשבר הבא, עד הסכסוך הבא. אגב, היסטורית, בטיוואן חוזרים אחורה לשנת 96, שזה היה נחשב המשבר השלישי בין טיוואן לסין, ועכשיו ככל הנראה יקראו לזה המשבר הרביעי, וזה קורה והדברים האלה, אתה צריך לזכור, כשאתה מדבר עם טיוואנים, הם נולדו לתוך זה, זו המציאות, זה כמו ישראלים עם פיגועים, זה חלק מהחיים, זה שם תמיד בזה, אבל תוך כדי חיים ומתקדמים הלאה. בוא נקווה שזה יסתיים באמת בשגרה. אנחנו למדנו השנה שגם בעמים שחושבים שהשגרה הלא נעימה תימשך, כמו באוקראינה, יש הפתעות לפעמים ודברים משתנים מאוד מאוד מהר. יונתן סאטלר, תושב טיוואן, כעת בחופשה בישראל, תודה רבה על הדברים האלה. תודה רבה לך, יום טוב.